הסביר לנו רבי נתן בליקוטה הלכות בהלכות פיקדון והלכה ד'. הסביר לנו רבינו, רבי נתן, שההבדל בין יציאת מצרים לבין חג השבועות זה ההבדל בין הגאולה הראשונה שהיינו ביציאת מצרים לבין הגאולה האחרונה שאנחנו מחכים לה בכל יום שהכל ברוך הוא ירצה כבר יגאל אותנו. מה ההבדל בזה? הסביר לנו רבינו. פסח זה בחינה של גאולה ראשונה שזה בעצם אכילת מצה. מה אוכלים את המצה? בחיפזון. מה הכוונה בחיפזון? בחיפזון זה בזריזות. אין זמן, אין זמן. כעת יוצאים ממצרים, לא מחכים. בעבודת השם בך, בזריזות גדול. לא מחכים, מה יהיה מחר? תשים. אומר לנו רבנו הקדוש, שזה הבחינה של ספירת העומר, רבי נתן. הכוונה שבעצם מתחילים מיום ליום, רצים, רצים, רצים. קודם כל תברח כדי לתאר את עצמך, אין לך זמן כעת. ואז, אחרי שאדם תיאר את עצמו במשך 49 ימים, כלומר, חזר בתשובה, ניקה את עצמו כמו שצריך, אז מגיע הזמן של חג שבועות. חג שבועות, אז זה נאמר שלא בחיפזון תצא ובמנוסה לא תלכנו. כלומר, בזמן הזה כבר אנחנו הולכים יותר לאט. ואז מה עושים? מביאים שתי הלחם מחמץ בדווקא. למה דווקא מחמץ? כי פה, בזמן הזה, מחמץ זה כבר המתנה, פה כבר יש לנו זמן לחכות וכולי. כי פה כבר תיזהר עם הזריזות, הזריזות יכולה להרוס אותך. אדרבה. פה, לאט, לאט, לאט. אומר רבינו הקדוש, שזה כבר, איך אומרים, אמתן. מה זה אמתן? רבינו מבין שזה בעצם, רבי נתן מסביר, זה בחינה של כתר, מכיר מקבלים את הכתר בחג השבועות, כמו שידוע מה שרבינו הביא את הפסוק, קטר לי זהר, קטר מלשון המתנה, קטר לי זהר ואחריך. כלומר, בזמן הזה, זה כבר, איך אומרים, עניין של המתנה. וזה בעצם, מחכים. אומר לנו רבי נתן, וזה העניין של גאולה הראשונה וגאולה האחרונה. אני אקרא את הלשון של רבי נתן בלשונו, כדי שנוכל גם כן להסביר את זה למעשה. אומר לו רבי נתן, כשזוכים לזה, לבחינת ההמתנה, על ודאי יזכה לגאולה שלמה מגלות נפשו. כן? כי, כי בוודאי סוף כל סוף ישוב אל השם וירחמיהו, כי חסדי השם כאילו לא תמנו. ועל זה נאמר, על משמרתי העמודה ואתייצבה כעוד חזון למועד. אם תמהמה חכה לו, שזהו נאמר על גאולה אחרונה, אומר לנו רבי נתן, וזהו גם בכל אדם ובכל זמן. זאת אומרת, זה לא מדובר רק על יציאת מצרים על הגאולה, בכל זמן. כי עיקר הגאולה, מה שאנחנו אומרים, היא גאולת הנפש. עכשיו, על פי שצריכים למהר מאוד למלט נפשו ממה שצריך למלט, אף על פי כן, כשרואה שמתעכב גאולתו הרבה, צריך להתחזק להמתין הרבה לישועתו עד ישקיף השם ויראה השם משמיים. כמו שכתוב, אני תמיד אייחל. הכוונה <כר> ככה. <אחר> כלומר, מצד אחד, חובה עלינו לברוח מעבירות. חובה עלינו לברוח ממצרים. אם שערי תומה תברח, אל תישאר אדם בורח, והוא רואה שעדיין הוא לא זוכה לגאולה, הוא מחכה ומחכה ומחכה. על משמרתי אעמודה, אומר לנו. צריך להמתין, להתחזק, להמתין הרבה לישועתו, עד ישקיף ויראה השם שמי משמיים. כמו שכתוב, אני תמיד אייחל. אומר לנו רבי נתן, הוא כמו שהוא בעניין הגאולה הקל... הכללית של ישראל, שבוודאי צריכים להיזהר בכל יום, ליפול על פניו ולבכות ולהתחנן הרבה לפניו, יתברך שימהר גאולתנו. שימו לב את הלשון של רבי נתן מה הוא אומר. כל יום ליפול על פניו ולבכות ולהתחנן הרבה. הצדיקים שיודעים את החסרון של הגאולה, יודעים את הקושי של הגלות הקשה שאנחנו נמצאים פה, ליפול על פניו ולבכות, כי כבר קשה על כוח הסבל, ואף על פי כן, כשרואים שמתארך הגלות, אף על פי כן צריכים להמתין עוד ועוד, עוד המתנה. מה שכתוב, אם מתמהמה, חכה לו, כי בוא יבוא לו ה... כן הוא בפרטיות, בכל אדם, אף על פי שצריכים לבכות הרבה לפני השם ידבח ולהתחנן לפניו על נפשו שיגלנה מהרה מתאוות העולם הזה ועבליו, עליו. כלומר, לברוח מהתאוות ולבכות מהשם אמר, בר... ברור לעולם תיגל אותי כבר מהמקום הזה. וזה בעצם נעשה על ידי החיפזון, על ידי הבריחה, כמו שכבר נסביר את זה. אף על פי כן, כשרואה שמתמהמה הרבה הדבר, צריך להוכיל ולהמתין הרבה זמנים. אולי יראה השם בעיניו, כי, עול... כי לעולם לא יריב ולא יקצוף. אבל על פי שהמניעה היא מצידנו, מחמת שאין לנו הגונים במעשינו, ואף על פי שהוא, כמו שהוא, אף על פי כן, כל זמן שתולה עיניו למרום, ושומר ומצפה וממתין לישועתו יתברר, על ידי זה בעצמו יחוס ויחמון ויחם עליו. עכשיו נסביר את זה קצת יותר למעשה, שנוכל להסביר את זה. אדם שהוא נמצא בתוך גלות מצרים, נמצא בתוך התאוות, נמצא בתוך העולם הזה, הוא מנסה לחשוב.